גילי, תחפף לי מהעיניים, גילי. ילד שחצן עם אגו. זה היה לי, זה היה לי, זה היה לי, זה היה לי. זכותי להיות איפה שאני רוצה, גילי. חמוד, אני מאחלת לך. טוב, בסדר, ואתה מושלם, גילי, מושלם. בגלל זה אתה ככה, בגלל זה. זה גם בגלל איך הוא קורא לי ככה, אבל לא משנה, פאולינה. שלום, אני אוהב את המצלמות, אני מת על המצלמות, אבל אני לא מזגזג לצדדים ועושה צחוק מעצמי בבית. היה לך את דני נתלת עליו, היה לך את בני נתלת עליו, היה לך את דור לא שם עלייך, שם עלייך ככה. נגמר, נגמר. צביעות, צביעות. כדאי שתשאלי דור מה הוא אומר עלייך, שאת לא איתו. אל תלכלך עכשיו על האחרים שמלכלכים עליי, כי הם אוהבים אותי. הם אוהבים אותי. אל תלכלך כי הם אוהבים אותי. זה לא בעיה שלי. יושבת במיטה ומדברת עליו. אני אשכנע את יניב שלא יעשה איתם. אחרי זה לא. בכנסת פאולינה, פאולינה צודקת, אולי את צודקת, אולי המעשנים לא בסדר. שבוע שעבר ישבה פה. לא, שבוע שעבר שישב פה. תיכנס. וואו, זה היה מדהים. בואו נעשה שלא יהיה למעשנים לאכול. אל תצא החוצה, תשאר בפנים. את קטנה, את פיצית ואת עולה במדרגות. סלמת. מי ישמע גילי קובע. תתקדמי. יוצא עליי, התעורר הבחור, החליט לצאת עליי. אפס, אפס. חתיכת נעל, אין לו שכל, יוצא עליי. כי נמאס לי ממנו, הולך ומסכסך עליי בכל הבית, אחרי זה אלה יושבות, והוא ממשיך לסכסך עליי, ועכשיו הוא אומר לי שאתה מלכלך עליי, אתה מבין? חצוף. גנון, גנון, הילד הזה גנון, כל היום עושה טרור בבית הזה, כל פעם לינץ' על מישהו אחר. מה את מקשיבה? יש לי צריכה לשירותים שנייה. די, הוא לא יכול לקום ולצאת עליי ככה. בואי. מה זה? הוא עושה טרור בבית הזה וכולם יושבים לרגליו? מה זה? מי זה הילד הזה בכלל? כל פעם הוא יצא פה על מישהו אחר, זה לא עובד ככה, די. זה לא לרמה שלי, אני בן אדם שיש לו 3 תארים, אני בן אדם קלאסי, אני לא יורדת לרמות האלה. אז אל תתעצבני. אני אתעצבן, מותר לי להתעצבן כמו שאת תתעצבן והיא התעצבנה. הוא לא יקום ויתחיל לצעוק עליי. הנה הוא צועק עכשיו החוצה. די, תעזבו אותי, אני ממש לא תשחררו יכולה אותי. להגיד לגילי מה לחשוב, ממש לא יכולה להגיד לי. בסדר, תשחררו אותי, אין לי כוח לאף אחד עכשיו. לא לזה, לא לזה ולא לצעקות שלו בחוץ. אני יושבת כולי עם ענת רגועה, מדברת על דברים רגועים. חלאס, קדחת. חלאס לצביעות. פוחדים להגיד לה, אני אגיד לה. אני לא פוחד מכלום. זה היום רק, זה להיום וזה מחר זה כבר התקדשי. זה אומר שלך. תלבש את השחור נקי. היה לי הרבה כך. כזו קטנה בלי עמוד שדרה. שלי, מה אני אעשה? ירד לי מהחיים, גילי. אני לא ארד כפרה, ואני אומר לך שאין לך עמוד שדרה, והתור צבועה תפוס עלייך טוב, כי את מלכלכת תמיד על ימין ועל שמאל, על הצד הזה ועל הצד הזה, ועד היום סתמתי פה ולא אמרתי לך, מי אני אומר בפנים? את בחורה צבועה, בהתחלה נתפסת על דני הלך. נתפסת על בני הלך. נתפסת על דור לא שם עלייך. צביעות. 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 היא דיברה עם פאולינה, מה היא אמרה? על מה הוא צריך עכשיו לצאת עליו ככה? תביא לנו אחד נשמה. על מה הוא צריך לצאת עליה ככה עכשיו?